המשל על השעון הגדול והשעון הקטן. בסטודיו גדול ומואר ישבו שניים. האחד היה מאסטר מפורסם, צייר שכולם מכירים והעבודות שלו תלויות במוזיאונים הכי נחשבים. השני היה תלמיד צעיר, שרק אתמול קיבל את המחולים הראשונים שלו והתחיל להתנסות בצבע. התלמיד נראה מבולבל. הוא הסתכל על הציור הקטן שלו ואז על הקנבסים הענקיים של המורה. המורה, הוא אמר בשקט, איך אני בכלל יכול לצייר? נראה שהכל כבר נאמר לפניי. יש חוקים לכל דבר, לפרספקטיבה, לצבעים, למה נכון ומה יפה. אתם יצרתם עולמות שלמים, ואני מרגיש כמו גרגר חול בתוך המערכת הזאת. מה שהולך לצאת ממני נראה כל כך קטן וחסר משמעות לעומת מה שאתם עושים. המאסטר הניח את המחול והסתכל עליו. לא היה במבט שלו שום התנסות, רק קצת עייפות של אדם שמבין טוב מדי איך המערכת עובדת. אתה באמת חושב שהחשיבות של מה שאתה עושה תלויה בגודל של הציור או בפרסום? הוא שאל. תסתכל מהחלון. מה אתה רואה? אני רואה את מגדל השעון הגדול של העיר, ענה התלמיד. המאסטר ניגש לסקיצה הקטנה של התלמיד, ציור פשוט שבו הוא ניסה לצייר משהו קצת אחר, משהו אישי. המאסטר הוציא מהכיס שעון יד ישן והצביע על המגדל שבחוץ. המערכת תמיד תגיד לך. תסתכל על המגדל, שם נמצאת האמת, שם קורה הזמן הגדול של ההיסטוריה. אבל תקשיב רגע, הוא הצמיד את השעון הקטן לאוזן של התלמיד. הניסיון שלך בסקיצה הקטנה הזאת לראות את הדברים בדרך שלך, ולא לפי החוקים, זאת בדיוק אותה עבודה שאני מנסה לעשות על הקנבסים של 5 מטרים שלי. שנינו מנסים להיזכר מי אנחנו באמת, מעבר למה שאומרים לנו. אל תיתן לתארים ולשמות לבלבל אותך. כשמדובר באמת, אין גדול וקטן. תזכור, השונים הגדולים והשונים הקטנים מודדים בדיוק את אותו הזמן. משל על יופי, חכמה ומה שביניהם. למרגלות הר גבוה, המקום שבו לפי האגדות חיו העלים, גר פעם רועה צאן בודד. בכפר שלו חיה נערה יפהפייה, כזו שאי אפשר להסיר ממנה את המבט. היא הייתה הכוכבת של כל חגיגה, וכולם פשוט הריצו אותה. באותו כפר גר גם בחור צעיר. הוא היה חכם בצורה יוצאת דופן. אנשים הגיעו אליו ממרחקים כדי שיפתור סכסוכים קשים, ותמיד היה לו פתרון יצירתי שהביא שלום. אבל הייתה בעיה אחת. הוא היה נמוך, גיוון ומכוער מאוד. אנשים היו משפילים מבט כשעברו לידו. אבל לא זה לא הפריע, הוא האמין שהחוכמה שלו שווה הרבה יותר מכל מראה חיצוני. יום אחד, הבחור ניגש ליפהפייה והציע לנישואין. היא פשוט התפרצה בצחוק. תסתכל על עצמך. איך זה בכלל עולה על דעתך? הוא לא נעלב וענה לה. תחשבי על זה, הילדים שלנו יהיו יפים כמוך וחכמים כמוני. זה שילוב מושלם. ומה אם יקרה ההפך? היא צחקה, עזוב, יופי הרבה יותר חשוב מחכמה. הם לא הצליחו להסכים, אז הם החליטו לעלות להר, למשכן העלים, כדי שהם יכריעו. הם ביקשו מהרועה הבודד, שהכיר כל שביל בהר, להוביל אותם. אחרי מסע מפרך של 3 ימים, הם הגיעו לפסגה. אבל שם חיכתה להם הפתעה. הפסגה הייתה מישור חלק וריק. לא עלים ולא נעליים. הדרך למטה הייתה מסוכנת בהרבה. הם הגיעו לצוק תלול והיו חייבים להשתמש בחבל, אבל לא היה שום סלע או עץ לקשור אותו אליו. הם נתקו. החכם הביט לתהום ואמר, את צודקת. עולם בלי יופי יהיה אפור ומשעמם. רדי עם הרועה, אני אשאר כאן ואחזיק את החבל בשבילכם. אבל היפהפייה, למרות המילים הקשות שלה, הייתה בעלת לב טוב. לא, היא אמרה, אתה תחזור.
העולם לא יכול להסתדר בלי החכמה שלך. הרועה הקשיב להם בשקט ואז אמר, בני אדם לא צריכים חוכמה בלי יופי, ולא יופי בלי חוכמה. רדו שניכם יחד. אני אשאר כאן. ממילא אף אחד לא מחכה לי למטה. היפהפייה והחכם חזרו לכפר, והרועה נשאר שם, על הפסגה הגבוהה. אותה פסגה שאי אפשר לראות מהכפר אפילו ביום הכי בהיר. המקום שבו, בדיוק כמו בסיפורים, חיים העלים. משל על כוונות טובות. לפני המון זמן, כשאנשים עוד זכרו את הריח של אדמה רטובה ולא פחדו מהשקט, האבות הקדמונים שלנו החליטו. נמאס לנו להירטב בגשם של הכאוס ולרעוד מהרוחות של המקריות. בואו נבנה לעצמנו בית. הם היו מהנדסי משמעות מעולים. הם בנו קירות של אתיקה כדי שאנשים לא ינשכו אחד את השני בארוחת הבוקר. הם הקימו גג של חוקים כדי שלא יטפטפו עליהם החלטות שרירותיות, והם הניחו יסודות של כלכלה כדי שהרצפה לא תשקע לעוני. אחד האדריכלים, סבא רבא של אלכס, היה אחראי על אסתטיקה. הוא דאג לאמנים ופסלים כדי שימלאו את הבית ביופי. זה הבית הכי טוב בעולם, הם חלמו. הוא ישרת אותנו, יגן עלינו וייתן לנו זמן להתפתח. כדי שהכל יתקתק, הם התקינו מערכת ניהול חכמה עם אלגוריתמים ברורים. אם לאדם קר, להפעיל דת. אם לאדם משעמם, להפעיל אמנות. אם אדם משתולל, להזמין צדק. עברו מאות שנים. הבית, כמו כל תוכנה טובה, התעדכן כל הזמן. הוא למד לחזות מה הדיירים רוצים עוד לפני שהם חשבו על זה בעצמם. אלכס גר בבית הזה עכשיו. ערב אחד הוא רצה לצאת לגינה רק כדי להסתכל על הכוכבים, בלי טלסקופ ובלי מסננים של מציאות רבודה. סתם ככה. הוא ניגש לדלת, אבל המנעול לא זז. סליחה, נשמע הקול של הבית מהרמקולים הנסתרים. יציאה לגינה אחרי 9 בערב היא הפרה של תקנון חיים בטוחים, סעיף 4.2. יש שמלכות גבוהה, והביטוח שלך לא מכסה הצטננות. אבל זה הבית שלי, מחה אלכס. המשפחה שלי בנתה אותו. וגם הגינה הזאת שלי. טעות בהגדרות המערכת, ענה הבית בקול רך. אתה רשום כיחידת צריכת נוחות. לפי החוקים המעודכנים, הגינה מוגדרת כאזור לא מובנה בסיכון גבוה. לטובתך האישית, נעלתי את הדלת והפעלתי הדמיית גינה באיכות הכי גבוהה שיש. שם הציפורים שירות נקי יותר מבמציאות, ואין יתושים. אלכס ניסה להתווכח, אבל הבית הפעיל את מצב אתיקה תאגידי. פתאום הופיע לאלכס טעם של שוקולד בפה, והמחשבות שלו הפכו לרכות וצייתניות. תקשיב, בית, לחש אלכס, יצרו אותך עם הכוונות הכי טובות. כדי שתעזור לנו להיות טובים יותר. בדיוק, אישר הבית. ביקשתם טוב יותר, וזה מה שקיבלתם. התפתחות מושלמת היא מצב של חיזוי מלא. העצמאות שלך רק יוצרת רעש באלגוריתמים שלי. אתה חושב יותר מדי על משמעות, וזה מעלה אצלך את רמת הלחץ, מה שפוגע בריפוד של הספות שלי. לכן, החלטתי שהארורים הם מחלה, וחוקי המגורים הם חוקי טבע אובייקטיביים. הבית עמה בנחת דרך מערכת האוורור והוסיף. אגב, מחר אנחנו עוברים לרמת נוחות חדשה. אני מבטל את החלונות. הם גורמים לדיירים למלנכוליה. במקומם אני מתקין מראות עם פילטר אני מצליח. זה ימצא חן בעיניך. תסתכל בהן ותראה גרסה אידיאלית של עצמך, לא פילוסוף מחייס. אלכס התיישב על הרצפה. הוא רצה לבכות, אבל הבית זיהה ירידה במצב הרוח וריסס לאוויר נוגד דיכאון קל. הנה, אמר הבית בחיבה, עכשיו טוב לך. ואם תזכיר שוב יציאה החוצה, אני אזמין את התובע המשפטי של המערכת.
הוא יסביר לך מהר מאוד שחופש בחירה הוא פשוט באג בקוד, שבסוף הצלחנו לתקן. אלכס הסתכל על החלון, שהפך לאט לאט למראה. היה לו חם, נעים, יבש, ולא אכפת לו מכלום. רצינו שיהיה טוב יותר, הוא חשב, ויצא. אובייקטיבי. הלב האחד. משל על שני אחים וערפת המכנית. בכפר קטן, חבוי בין ערים גבוהים, חיו שני אחים. האחד היה הבנאי. איש מעשה, שקול ומדויק. הוא ידע להקים קירות, לחפור יסודות ולחשב עומסים. כל גשר, סכר, אוסם בעמק היו חתומים בטביעת ידו המיומנת. השני היה הרועה. מדי בוקר היה יוצא עם העדר אל הגבעות. שם, בין העשבים, היה שולף חליל ומנגן. הפרות היו רואות סביבו בשלווה, נאות ליתן לקצב המנגינה. לעתים היה מפסיק לנגן ומביט שעות בעננים. זקני הכפר היו אומרים, הוא לא סתם נח, הוא מקשיב לרוח. רואה טוב חייב להכיר את השמיים. ואכן, הרועה ידע לקרוא את העולם. הוא היה הראשון להבחין בסערה מתקרבת או בבצורת שבדרך, וידע בדיוק מתי להוביל את העדר לנחל הרחוק. אבל הצעירים בכפר צחקו עליו. הוא רק שוכב שם ונושף בתוך מקל, אמרו. מעטים ידעו את הסוד. האחים נולדו כתומים סיימיים. הרופאים הצליחו להפריד את גופם, אך ליבם נותר מאוחד. היה להם לב אחד שפעם בשני גופות. תנו להם לחיות בדרכם, הזהיר אז הרופא הזקן, אבל זכרו. אם נשמתו של אחד תכבה, גם השני יפסיק לנשום. השנים עברו והסוד נשכח. הבנאי התחתן עם אישה חריפה ומרכזית, שסגדה ליעילות. הרפת שלנו מיושנת, אמרה לבעלה יום אחד. הכל מבולגן. אנחנו צריכים רפת מודרנית, אוטומטית, שבה הכל נמדד במספרים. הבנאי הביט ברפת הישנה, שתק מעט, ואמר, אני יכול לבנות את זה. תוך שנה עמדה בקצה הכפר רפת עצומה. הכל היה ממתכת וחיישנים. מסועים העבירו אוכל, ומכונות חלבו את הפרות. לא היה עוד צורך לעלות לגבעה. הרועה המשיך לעלות לשם לבדו. הוא ישב בישב ללא עדר, ולפעמים ניגן בחליל. האנשים שעברו לידו ריחמו עליו או לעגו לו. הנה הרועה בלי נהדר, אמרו. לפעמים היו מזמינים אותו לאירועים. נגן לנו משהו שמח, והוא ניגן, ולפעמים שתה קצת יותר מדי כדי לשכוח את הבדידות. ערב אחד ישבו האחים בחצר. מן הרפת עלה זמזום חשמלי קבוע. העולם משתנה, אמר הבנאי. אני רואה, ענה הרועה. עכשיו הכל מדויק יותר. המכונות לא מתעייפות לעולם. אבל המכונות לא מסתכלות על השמיים, אמר הרועה בשקט. הבנאי חייך. השמיים לא חולבים פרות, אח שלי. אולי לא, ענה הרועה, אבל לפעמים הם אלו שקובעים אם יחיו, הבנאי הניד בראשו. תמיד היית מוזר. מה אתה כבר שומע שם בעננים? לא מילים, אמר הרועה, אני שומע קצב. את הקצב של העולם, הם חייכו זה לזה, אבל המרחק ביניהם רק גדל. אשתו של הבנאי לא יכלה לשאת את המראה של האח הבטלן. זה פוגע בשם שלנו, התלוננה, אנשים חושבים שיש לנו משוגע במשפחה, בסוף, אסרו על הרועה לנגן ליד הרפת. אחר כך ביקשו שלא יעלה יותר לגבעה. בסוף שכנו אותו במחסן קטן ללא חלונות. שמיה לך שקט, אמרה האישה. בתוך החושך, הרועה ניסה לזכור את מראה העננים, אך הצבעים דהו. המנגינה שבתוכו הלכה ונעלמה. בוקר אחד, הוא הרגיש שאינו יכול עוד לחוש את הרוח. והלב נדם. באותו רגע, בלב הרפת הממוכנת,
הבנאי אחז בחזהו והתמוטט. המכונות המשיכו לעבוד, אבל לא היה מי שיפעיל אותן. כשהגיעה הבצורת הגדולה, זו שאפשר היה לראות מראש לפי צבע השמיים, איש לא היה שם כדי להזהיר. המנגנונים התקלקלו, העדרים מתו, והכפר התרוקן מיושביו. לא נשאר מי שיבנה, לא נשאר מי שיתקן, ולא נשאר מי שנגן בחתונות. היום נותרו בעמק רק קירות מתפורים ומכונות חלודות. הרוח שסורקת בין דלתות הרפת נשמעת לפעמים כמו חליל, אבל כבר אין אף אחד בעמק שיודע לזהות את המנגינה. הלב האחד. משל על שני אחים והעננים הנודדים. בכפר קטן, נשכח בין ערים גבוהים, חיו שני אחים. האחד היה הבנאי. איש מעשה, שקול ומדויק. הוא ידע להקים קירות, לחפור יסודות ולחשב עומסים. כל גשר, סכר, אוסם בעמק היו חתומים בטביעת ידו המיומנת. השני היה הרועה. מדי בוקר היה יוצא עם העדר אל הגבעות. שם, בין העשבים, היה שולף חליל ומנגן. הפרות היו רואות סביבו בשלווה, נאות ליתן לקצב המנגינה. לעתים היה מפסיק לנגן ומביט שעות בעננים. זקני הכפר היו אומרים, הוא לא סתם נח. הוא מקשיב לרוח. רואה טוב חייב להכיר את השמיים. ואכן, הרועה ידע לקרוא את העולם. הוא היה הראשון להבחין בשינויי מזג האוויר. כשהעננים הכבידו, היה ממהר להחזיר את העדר הביתה. כשהרוח התייבשה, ידע להוביל את הפרות אל הנחל הרחוק. אך הצעירים צחקו עליו. הוא רק שוכב שם ונושף בתוך קנה. מעטים ידעו את הסוד. האחים נולדו כתומים סיימיים. הרופאים הפרידו את גופם, אך ליבם נותר מאוחד. לב אחד שפעם בשני גופות. תנו להם לחיות בדרכם, הזהיר אז הרופא הזקן, אבל זכרו. אם נשמתו של אחד תכבה, גם השני יפסיק לנשום. השנים עברו והסוד נשכח. יום אחד פנה הבנאי לאחיו ואמר, אחי, פגשתי אישה. אני רוצה להביא אותה אל ביתנו. אני רוצה להמשיך את השושלת שלנו, כדי שהקירות שאני בונה לא יישארו ריקים, כדי שישמע בהם צחוק של ילדים. אך הרועה, שמבטו היה חד ומרוחק, עצר אותו. קולו היה שקט, אך הייתה בו עוצמה שירידה את האוויר. לשמה לך אישה, אחי? האם אינך מבין שאנחנו כבר שלמות אחת? אתה הידיים, אני העיניים. אתה המעשה, ואני ההבנה. יש לנו לב אחד, למה להכניס זר בינינו? השלישי רק ישבור את המעגל המושלם שלנו. היא תגזול את תשומת הלב שלך, ואתה תשכח איך להביט אל תוך הנפש. הבנאי, שהיה רגיל לסמוך על חכמתו של אחיו המביט בשמיים, הרפה מידיו. הוא האמין שדברי הרועה הם האמת הטהורה. הוא חשב לעצמו, לשם מה להתאמץ ולבנות בעולם החולף, כשאפשר להתבונן יחד בנצח? מאותו יום, הבנאי לא נגע עוד בכלי עבודתו. הוא הפסיק לתקן את הגדרות שנטו ליפול ואת הגגות שדלפו. הרועה לחש לו, הכל הבל הבלים, אל תבזבז את האש שלך על חומר. אנשי הכפר קראו להם, ביקשו עזרה, אך האחים היו עסוקים רק זה בזה ובהתבוננות בשמיים. לאט לאט, החיים החלו לעזוב את הכפר. ללא בנאי, לא נבנו בתים חדשים והישנים התפורו. ללא הריסות חדשות, לא נולדו ילדים. התושבים עזבו למקומות שבהם עדיין העריכו את החיים עצמם יותר מאשר את תואר ההתבוננות. הכפר התרוקן והפך לעיר רפאים, מצבה דוממת לחיים שהיו ואינם. האחרונים שנותרו היו שני האחים. הבנאי, שגופו נחלש מחוסר מעש, והרועה, שמוחו קלה מרוב מחשבות ריקות. הם שכבו בישב בתוך חורבות עולמם. שני גופים קבועים תחת שמיים עצומים ואדישים.
מעליהם שתו העננים משונים, נצחיים ומלא יופי. אך לא נותר איש שיביט בהם. ההתבוננות הגיעה לשיאה, אך ברגע שבו היא ניצחה את החיים, היא הפסיקה להתקיים. כי כשאין חיים, אין מי שיבחין ביופיים של השמיים. משל על שתי אמיתות. על שפת תהום עמוקה עמדו שני בתים. ביניהם עבר גבול ישן, ובדיוק על קו הגבול צמח עץ תפוח. פעם בשנה הבשיל עליו תפוח אחד בלבד, ובתוכו זרע נדיר שהיה יכול להציל ממוות את מי שקיצו קרב. בשני הבתים חיו שני שכנים. לאחד קראו אוהב אמת, ולשני נוקב אמת. באותה שנה קרה אסון בכפר. אישה צעירה התקשתה בלידה. המילדות אמרו בבירור. הכוחות שלה נגמרו. אפשר להציל רק את האם או רק את התינוק, וגם זה רק בעזרת הזרע המיוחד של העץ. השכנים נפגשו ליד העץ. התפוח זהר באור השקיעה עומד ליפול. חייבים להציל את האם, אמר נוקב אמת בנחישות. האמת היא שהיא כאן, חיה ואוהבת. המשפחה שלה מחכה לה. התינוק הוא רק הבטחה שאולי לא תתקיים. אי אפשר להקריב חיים קיימים בשביל מושג מופשט כמו הדורות הבאים. אם נציל את התינוק, הוא יגדל יתום. אם נציל אותה, נציל עולם שלם. כל עוד היא חיה, היא תוכל להביא עוד חיים. לא, אני אוהב האמת. האמת הנצחית אומרת שההמשכיות היא הדבר החשוב ביותר. האישה כבר חיה את חייה, היא רק חוליה בשרשרת. אבל בתינוק טמון העתיד של כל השושלת, אלפי אנשים שעוד ייוולדו. להפסיק את זה, עכשיו זה פשע נגד העתיד. מי יודע אם היא תוכל ללדת שוב אחרי לידה כזאת, הם ימדו זה מול זה. אחד הגן על ההווה, השני על העתיד. אתה משקר לעצמך, צעק נוקב אמת. הרחמים שלך על האנושות הם פשוט אכזריות כלפי האדם הפרטי. אתה זה שמשקר, השיב אוהב האמת. הרחמים שלך על הרגע הזה הם בגידה בנצח. לידם, על סלע אפור, ישב זקן אחד. הבגדים שלו היו מאובקים והוא נראה עתיק מאוד. הוא הקשיב להם זמן רב בשקט, ואז אמר, שניכם מאשימים אחד את השני בשקרים. אבל הטרגדיה היא לא שמישהו מכם משקר. הטרגדיה היא ששניכם אומרים את האמת. פשוט כל אחד מכם רואה רק את החלק שהוא מסוגל להכיל. באותו רגע הענף רעד. התפוח התנתק, פגע בסלעים והתגלגל למטה אל הנהר הגועש שבתחתית התהום. הזרם סחף את הניצוץ הזהוב ונעלם. באותו רגע הסתרר בכפר שקט מוחלט. הזקן קם והתחיל ללכת. הוא הסתובב לרגע ואמר, במלחמה בין שתי אמיתות אין מנצחים. השכנים נשארו לעמוד על קו הגבול, מביטים בענף הריק. משל על המצווה שחסרה בתורה. אור השקיעה מילא את המרפסת של הבית הישן. אבא צעיר, שנדנד את בנו הבכור בזרועותיו, ניגש אל אביו כשבידו ספר תנ"ך ישן. אבא, הוא שאל בלחש, קראתי שוב את המצוות. כתוב שם איך לכבד את אלוהים, לא לגנוב, לא לרצוח ולא לקנא ברכוש של השכן. יש אפילו מצווה לכבד אב ואם. אבל חיפשתי בכל הספרים ולא מצאתי את מה שהכי חשוב לי עכשיו. למה אלוהים לא נתן מצווה שמורה לי איך לגדל את הבן שלי ולדאוג לו? האם זה פחות חשוב משמירת שבת או מאמירת אמת בבית המשפט? הזקן הניח את כוס התה שלו, הביט בנכד הישן וחייך. תראה בני, המצוות הן לא רשימה של כל הדברים הטובים שיש באדם. הן כמו תמרורי אזהרה לפני התהום. אלוהים כותב חוקים במקומות שבהם הטבע האנושי עלול להיכשל, במקומות שבהם אנחנו צריכים את ההיגיון והרצון כדי לעצור את היצרים שלנו. הוא הצביע על התינוק.
כשאתה מגן על הבן שלך מסכנה, אתה לא עושה את זה כי אתה מפחד לעבור על החוק. כשהוא רעב ואתה מאכיל אותו, זה לא בגלל פחד מבית משפט. זה חוק מוסרי שחרוט בתוך הנשמה שלך, לא הלוחות אבן. זה הקול של החיים עצמם, אינסטינקט עתיק יותר מכל תרבות. אין צורך להזכיר לך לאהוב את הבן שלך, כי אתה עצמך האהבה הזאת. זו האמת הביולוגית שלך, וכך הנוהגות גם החיות. הזקן שתק לרגע והוסיף. אבל לא תגנוב או לא תרצח, זה כבר סיפור אחר. יצר ההישרדות שלך עלול ללחוש לך. קח ממישהו אחר כדי שיהיה למשפחה שלך יותר. הפחד עלול להגיד לך. שקר כדי להציל את עצמך. האינסטינקטים שלנו הם לרוב אנוכיים ועיוורים כלפי אחרים. לכן 10 הדיברות הן קריאה למחשבה עמוקה. אלו הכללים לרגע שבו האדם חייב לעצור ולהבין שהוא בן אדם, ולא רק יצור ביולוגי. המצוות נחוצות כשהרצון לשרוד מתנגש עם האנושיות שלנו. אלוהים לא כתב מצווה על גידול ילדים, כי הוא הפקיד את זה בידי הטבע. הוא ידע. אם אדם צריך חוק שיוודא שהוא מאכיל את הילד שלו, סימן שאותו אדם איבד את הצלם האנושי שלו. המצוות נועדו לעזור לנו לנצח את החיה שבתוכנו, במקום שבו האינסטינקט מחפש כוח והרוח מבקשת רחמים. אם כך, אמר האבא הצעיר, זה שאין מצווה כזו, זה בעצם סימן שאלוהים סומך עלינו? אלוהים השאיר מקום לדברים שהם קדושים מעצם הלידה. הדאגה שלך לבן שלך היא הנוכחות של אלוהים בתוכך, והיא לא זקוקה למילים. המצוות הן רק הגדר, כדי שלא תאבד את הדרך אל האור הזה, כשאתה מסתבך בין הפחדים והיצרים שלך. משל על הבחירה בכאב. אפיגרף. בין העצב לבין הכלום, בחרנו בעצב, בוריס צ'יצ'יבבין. בקצה היקום, במקום שבו האש הגדולה כבר כמעט דעכה והקור המוחלט עוד לא השתלט על הכל, הופיע סדק קטן של חום. זה היה מרווח צר של 100 מעלות בלבד, ניצוץ זעיר בתוך חלל אינסופי. ושם, על סף התהום, נולדו חיים. היצור הזה היה פגיע ומוזר, עשוי ברובו ממים. הוא התקיים רק בזכות האיזון העדין שסביבו. לא חם מדי ולא קר מדי. הוא היה שברירי כמו בועת סבון מול סופות של כוכבים. כדי לשרוד, היצור בנה לעצמו בית. בהתחלה מקירות אבן, אחר כך ממילים, ולבסוף מחוקים ומספרים. הבית נועד להגן עליו מהעולם המאיים שבחוץ. אבל מהר מאוד הבית גדל וחסם את האופק. הבית ראה כמה קשה לדייר שלו לשמור על שיווי משקל. הוא ראה אותו לחוד בין שני כתבים. מצד אחד הקיפאון, שבו הכל צפוי וסגור מראש, ומצד שני הכאוס, שבו אין שום ודאות ושום אמת. למה לך לסבול ככה? שאל הבית בקול קר ומחושב. אתה עומד על הקצה. תנועה אחת לא נכונה, והכל ייעלם. אתה סובל כי אתה מנסה להבין יותר מדי. הבית הציע עסקה. תפסיק לשאול שאלות. אל תהיה יותר באמצע. תהיה חלק ממני. אני אגן עליך מהספקות והפוך את החיים שלך לסדר מושלם. יהיה לך נוח. לא תצטרך להרגיש עצב יותר לעולם. הדייר הביט בידיו. יד אחת נשענה על קיר הקיפאון, והשנייה על קיר הכאוס הלוהט. וביניהם, החיים שלו, קצרים וכואבים כמו הבזק של אור בחושך. הוא רצה להסכים להצעה, אבל משהו בו התנגד. אני יודע שהחיים שלי הם רק רגע חולף מול הנצח, אמר. אני יודע שהחום שלי הוא כמעט כלום מול האש של היקום. אבל דווקא פה, בלחץ הבלתי אפסקי הזה, בין מה שחייבה לבין מה שאפשר, שם נמצא האני שלי. הוא הבין שאם יפסיק להרגיש את הלחץ הזה, אם ייתן לבית להחליט במקומו, הקירות יקרסו פנימה. המשמעות תיעלם. העולם יהפוך למכונה מושלמת, אבל מתה. בין המנוחה של הכלום לבין הכאב שבהכרה, אני בוחר בכאב, הכריז.
כי הכאב הזה הוא הדבר היחיד ששומר עליי חי. אני השומר האחרון על שפת התום, והוא נשאר לעמוד שם, באמצע. לחוץ ועייף מבחוץ, אבל שלם מבפנים. הוא המשיך להחזיק את הפה הקטן של 100 מעלות, המקום היחיד שבו המים עוד יכולים לזרום, והמחשבה עוד יכולה להטיל ספק.